היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אני רוצה לשתף אתכן בעבודה שלי ולהראות לכן שגם עבודה פשוטה יכולה להיות מאוד מרשימה. מי שעוקבת אחריי באינסטגרם ראתה את הצילומים וביקשה לראות גם את השלבים. אז יאללה, בואו נתחיל. היי בנות, טוב, תקשיבו, אני הולכת למות. הלקוחה הסכימה לעשות את מה שאני רוצה, ואני הולכת להראות לכם משהו ממש מדהים עם שני השילובים האלו. זה צבע ג'ל שחור, וזה הבלק דיימונד שאני עובדת איתו המון המון בזמן האחרון. טוב, תביא לי את היד. אני מתחילה, אחרי שעשיתי לה את הבנייה, אני מתחילה עם אפקט גרביון. אני בדיוק הסברתי לה מה זה. בדיוק כמו הגרביון שיש על האור, שחור, שהוא שקפקף, זה מה שאני הולכת להפוך את הציפורן. ומי שלא יודעת, ברגע שלא ממלאים עד הסוף בצדדים, בצורה הזאת רק ישר, זה נותן אפקט שמעריך טיפה את הציפורן. הלקוחה שלי אוהבת את זה, לכן בצדדים אני לא ממלאה. זה לא שחור מלא לגמרי. עכשיו בשביל הבלק דיימונד אני שמה אותו פה על השחור ואז הוא יהיה מלא. נשים אותו פה למשל בשתי אצבעות אמצעיות ושם נשים באצבע ובקמיצה. נשנה, זה בסדר או שאת רוצה את זה אותו דבר? מה שאת רוצה. מה שאני רוצה. אתן מבינות איזה כיף? אתן מבינות? אני מאחלת לכולנו יום יום לקוחות כאלו. ככה זה נראה. צריך להכניס את המכונה, להביא לי את היד השנייה. יש אור נכון שנדלק. איזה מהמם. מהמם. פשוט יפה.
עכשיו זה, אני אעשה חצי. הבנת את המשחק? אז הרבה יותר מעניין. ופה אני אתחיל מלמעלה. עוד פעם. יו, זה יפה, הבלק דיימונד. פשוט יפה. רגע. מתחסם. לא, לא, פה לא. תביטה על השנייה. אז אני מתחילה שוב עם הסטפ 1.